כבר שנים נו. זה וידאו, נכון? זה וידאו. לחצת. נו. בואי נדבר קצת, תשפכי את מה שיש לך על הלב. אני לא מאמינה, אני פשוט אקשיב לך, גם אלוקים שותף איתי פה בכאב. זה כבר שנים שאת לבד כך מתמודדת, ואין אחד שימלא את תכסה. כבוד עמוק בפנים לא יכול לסגת, גיליתי את השיטה ומה צריך לתת הכל, גם אם נראה שזה לסבור עדיין כאן. רק אל תלכי, זה לא הזמן, תמיד כאן. גם אם טעיתי ולא פעם אני נשבע, מילים שלי יכתבו מדם. עכשיו עזבי, תני לי קצת ללכת, להגשים לך כאן את כל החלומות. אני חזק וקשיר לקראת בגלל שאת בירכת אותי בכל המזלות. מה שנשאר זה רק לפתוח לי את הדלת, כי יחזור מתק בעוד כמה דקות, וכשהכל ילך בכתוב לפי הספר, כבר לא אזכור את כל המלחמות הכל. נראה שזה לסבור עדיין רק אל תלכי, זה לא הזמן, תביני גם אם טעיתי ולא פעם אני נשבע, מילים שלי יכתבו מדם. בואי נדבר קצת. איזה יופי. וואלה, כל הכבוד. לדבר הבא.